באונייה יצאו העולים החדשים אל חבריהם בקומונות שקמו ברחבי הארץ. היו שבאו להקים יישוב חדש. אחת הקבוצות החדשות שהוקמו על אדמות הקרן הקיימת הייתה קריית ענבים, ליד ירושלים. לעזרת המייסדים הצטרפו חלוצים נוספים שסייעו בהכשרת השטח, סיכול האבנים, בניית טרסות, נטיעות וסלילת כביש ליישוב המתוכנן. בין העולים התהלך פתגם. כששאלו אם החדשים אינם נופלים ברוח, ענו, לעת עתה רק האוהלים נופלים ברוח. המעדר היה חלומו של כל עולה חדש. רוב החדשים עבדו תחילה בידיים חשופות. את האבנים הקרובות לגדר היינו זורקים בתנופה וממרחק גדול יותר היינו מעבירים מיד ליד בשרשרת. אבנים קטנות יותר היו החברות אוספות לתוך סלי נצרים, וכשהיו הללו מתמלאים היינו מעבירים גם את הסלים בשרשרת וכך מחזירים אותם ריקים. נדרשה טביעת עין מהירה כדי לאמוד גודלה של האבן וצורתה למען תתאים למקום המיועד לה ולא תבלוט מהקיר. השיר יחי לילי יא עמלי ליווה את הפועלים בעבודתם ובמנוחתם. אל תעזום עולם ותעתם הנקום